ארבעת המינים, כתבה ריקי זקן. לסוכה נכנסנו, וראו מה שם מצאנו. ארבעה מינים על השולחן יושבים. לולב מן עץ הדקל, כפות תמר, חסר ריח, אך בעל טעם נהדר. אתרוג מן הפרדס הוא פרי הדר, בעל טעם וריח נפלא. אדס, ענף עץ אבות, חסר טעם, אך ריחו ניחוחות. אשאף מלוא ריאות. ערבה ערבי נחל, חסרת ריח וחסרת טעם. ארבעה מינים שונים אחד מן השני. כמוך וכמוני, זה את זה משלימים.